איזה עץ, איזה גזעים, איזה שפע, איזה צל, ברבו מעשיך השם. אבל בפנים יש שורשים גדולים צופים יקרים. ידועים דבריו של מורנו ורבנו, הצדיק רבי נחמן מברסלב. ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. אדם נוקש בדלת, ואלה בתוך הבית לא רוצים כל כך לענות לו. חושבים זה איזה קפצן, מקבץ נדבות. מה עושים? מתקדמים לכיוון הדלת, מסתכלים בעינית, רואים שזה בן אדם קפצן, לא עונים לו. אבל הוא בעצמו יודע שיש מישהו בבית. איך הוא ידע? הוא ראה חושך בעינית לכמה שניות. אבל אם חצי שעה הוא היה עומד מול הדלת ויש רק אור בעינית, זה סימן שאף אחד לא בבית. אומר רבי נחמן מברסלב, עליו השלום. דווקא אם חשוך לך, חשוך לך בעינית, יש דברים כביכול לא נראים כל כך טובים, לא לדאוג. אבל אם הכל אור, הכל זורם, אומר הקדוש ברוך הוא, תיקח הכל ואל תפנה אליי. כלומר, הווה אומר שהייסורים הם מחשלים אותנו כדי להודות בקיומו של בורא העולם. והיה כעת שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן בעיתו ועליהו לא יבול, ואז כל אשר יעשה יצליח.